אני יורם שלום, העניין שלי אלכסנדר, אני פה באשדוד, פעם ראשונה שאני מציג פה את העינות שלי באשדוד. אשדוד עיר מתפתחת בנושא יין, פוטנציאל מצוין. אני מייציג פה את מיטב העינות שלי. אז יש פה את האמרונה, שזה בלנד בסגנון אמרונה. יש לנו את הגנד רזרב, שהוא 2005, שהוא ממש עכשיו יוצא לשוק. ויש לנו את הסנדרו הרגיל והמאוד מוצלח. נותנים לטעום גם את השירז הרזרב מכפר שמי. ויש לנו פה את האולגה החמודה שהיא עושה לנו את העבודה מקצועית, ברמנית. פה, כמו שאתה רואה פה, זה צמיד, אבל בעיינות היוקרתיים שלי, בסדרת אלכסנדר הגדול, זה תווית שהיא מתחתית, 2 מילימטר עובי, שהיא עשויה בצרפת. הבקבוק מאוד יוקרתי, התווית מאוד יוקרתית, מאוד מיוחדת. זה בעצם התכשיט שלי, שזה סדרת אלכסנדר הגדול. שלום, אני יורם יקב אלכסנדר, גאה מאוד להיות בסומליה 2011. היקב בבית יצחק קיים כבר 17 שנה, בין עקבי הבוטיק הראשונים בארץ, מייצר כ-50,000 בקבוק. אנחנו מתאימים פה היום מהסדרת רזרב את כל העינות, מהסדרת סופר פרימיום שזה אלכסנדר הגדול, מתאימים אמרונה, מתאימים גרנד רזרב, מתאימים מם שרוף פארקר כיכב אותו באחד העינות הטובים בארץ. כל התוויות בעצם שנשתם על הבקבוקים מהסדרה הנמוכה ועד לסדרת הרזרב הם בעצם תכשיטים של המשפחה, והסדרה המיוחדת שלי היותר גדולה לסדרת אלכסנדר הגדול זה בעצם תכשיטים. על התוויות הפרימיום שלי הם תכשיטים ממש שייצרו בצרפת עבורי במיוחד. קיבלנו ב-2011 ינות שהם גם מהגרנאז', גם מהמורוודר, גם מהקברנה פרנק שיצא בקרוב מאוד. זה העינות המיוחדים החדשים. זה בעצם משהו שהוא קיים בארץ, אבל יש לו נופח אחר שנקרא מיקב אלכסנדר, שהוא בעצם עושה עבודה תמיד טובה.